אז באפיקומן יש לנו שני עניינים. קודם כל לברר בכלל מהו האפיקומן, זכר למה הוא בא, מה עניינו, שזה לא נתעסק בשיעור היום, הנה הדפים נמצאים כאן. אנחנו נתעסק בצד המעשי הפרקטי לגבי אכילה, אכילה אחר אפיקומן. הרי יש לנו דין מיוחד, אמרתי את זה פה באחת, אחרי שחרית פעם אחת, שבשבועות כולנו מקפידים להישאר ערים כל הלילה. למה? כי יש עניין, בגלל שבני ישראל לא קמו בזמן, אז אנחנו מתקנים את החטא. העניין הזה לא כתוב בשולחן ערוך, וכך נגעו ישראל. אבל זה שאחרי ליל הסדר צריך להישאר ערים עד שחוטפתו שינה, אז זה כתוב. אז האמת שכולם מקיימים את ההלכה הזאת, כי כולנו נשאר ערים, אבל כולנו חוטפת אותנו שינה. כן, למרות שהשנה, כשזה יוצא אחרי שבת, אז יש יתרון גדול. יש דיון בפוסקים, האם מותר לומר בפה, להוציא בפה, אני הולך לישון בשבת כדי שיהיה לי כוח בליל הסדר, כי שבת לא מכינה ליום טוב. אז טוב, אז למה יש לא להוציא בפה? לעשות את זה, אבל לא להוציא בפה. כן. אומרת הגמרא בפסוחים. גמרא, מה יפיקומן? אמר רב שלא יעקרו מחבורה לחבורה. ושמואל אמר, כגון, ארדילאי לי וגוזלאי לאבא. זה היה סוג של מנה אחרונה, הם היו אוכלים גוזלים למנה אחרונה. הוא היה אוכל פטריות, ארדילאי זה הפטריות, ואבא שלו, רב, נכון, שמואל ורב. שמואל היה אוכל פטריות, ורב היה אוכל גוזלים. מעניין מה זה הדבר הזה, גוזלים? כנפיים, בקיצור. טוב, מנה אחרונה, כן? תחשוב מה היה המנה הראשונה שלו. ורב חנינא בר שילא ורבי יוחנן, כגון תמרים, כליות ואגוזים. תניא קבתי דרבי יוחנן, אין מפטירין אחר הפסח, כגון תמרים, כליות ואגוזים. אין מפטירין אחר מצה, אפיקומן. תנן, אין מפטירין אחר הפסח, אפיקומן. אחר הפסח הוא דלו, אבל לאחר מצה, מפטירין? כשנאכל פסח, נאכל קורבן פסח, אז אנחנו לא נאכל מנה אחרונה. אבל עכשיו אנחנו לא אוכלים את הפסח, עכשיו אנחנו אוכלים מצה. ואפילו אחי היו צריכים לחכות למנה האחרונה שם אחרי הכבשים, למרות שתכף תראה שהם לא קיבלו כל כך הרבה מהבשר הזה, כזית. נכון, החגיגה, היה קורבן חגיגה לפני שהרביצו שם. חגיגה, או. לא מבעיה כאמר, לא מבעיה אחר מצא דלא נפש טעמה היו, אבל לאחר הפסח דנפש טעמה היו, יש לו טעם חזק לקורבן הפסח, זה לא משנה מה אתה תכניס, הטעם יישאר לך. אז היית חושב שבזה יהיה מותר, כמה שמנן שלא, אבל אחרי מצא, ודאי שאנחנו נצטרך לסור כדי שישאר לנו טעם המצא. אומר לנו פורשי, אמר רב שלא יעקרו מחבורה לחבורה. אחר שאכלו הפסח בחבורה, לא ילכו בחבורה אחרת לאכול, לא פת ולא שום דבר. גזירה דיל מעתי למיכל את הפסח בשני מקומות. ואנתנן סתמה כרבי יוחנן בקיץ הצולין, בפסח נאכל בשתי חבורות, ואין האוכל אוכל הפסח בשני מקומות. עוד מעט נראה למה. כגון ארדילאי לי וגוזלאי על האבא, לרב, דשמואל היה רגיל לאכול בכינוח הסעודה כמעין ופטריות, ורב רגיל לאכול אחר סעודתו גוזלות, ולשון אפיקומן, הוציאו והביאו מיני מתיקה. מה אנחנו תמיד מסבירים? מה זה אפיקומן? כשאנחנו אומרים, עכשיו הגיע אפיקומן, מה כולנו חושבים שהגיע? הגיע הזמן עכשיו לאכול את המצה. עכשיו, אפיקומן זה לא המצה. כן, אבל הוא לא היה נקרא אפיקומן. אל תביאו מנה, אפיקו. תוציאו את המנה האחרונה. זאת אומרת, היה את הפסח, ואומרים, תוציאו את המנה האחרונה. זה היה הסימן, אפיקומן זה לא שם הדבר.
האפיקומן זה סימן לדבר. נכון. הוציאו את המנה האחרונה. ראינו שהאפיקומן בגמרא, האפיקומן הוציאו את האוכל. זאת אומרת, גמרנו את הסעודה. אני חושב שיבואו עכשיו עוד שקבעת. זה מה שזה, אבל מה... אבל מה ש... נכון. תוציאו את האוכל, תוציאו את האוכל, תגישו את המנה האחרונה. ומה המנה האחרונה? בפסח פסח, בעזרת השם. לא, זה מיני מתיקה. אבל אז אפיקומן הוא לא הפסח. בסדר. אני אומר, זה טעות שאנשים חושבים שאפיקומן זה המצה. המצה הוא במקום הפסח. זה גם הפסח. נכון, נכון, נכון. ומה שאנחנו אומרים זה שלא מקנחים אחרי אפיקומן. לא שאפיקומן הוא הכינוח. בדיוק, זאת המשמעות, אין אפיקומן. יפה. אומר התוספות, מקור 19, רב מוקי למתניתין כדרבי יהודה, דסבר דהן הפסח נאכל בשני מקומות. ואח יוקים נסתם הפרק היצד צולין, שתי חבורות שהיו אוכלות בבית אחד, אלו הופכים פניהם ואוכלים, ואלו הופכים פניהם ואוכלים. והשמש באמצע, פירוש, משום מקרה. וכשהשמש עומד למזוג, קופץ את פיו, ומכווץ את הפה, סוגר אותו חזק, עד שמגיע אצל חבורתו. למה? כדי שלא יאכל בחבורה אחרת. ומוקי לה בגמרה כרבי יהודה, והיינו דווקא בפסח. אבל מצאה לא אשכחן בשום דוכתא דליצר בשני מקומות. ואם משום דהיתקש לפסח, לאה על כוחך לא יתקש. מצאה מותר לו לאכול בשתי מקומות. את הפסח באמת היה אסור לאכול בשתי מקומות, מה שאין כן במצאה. מה באמת הלחץ לא לאכול את הפסח בשני מקומות? כן, אני שואל מה הרעיון שעומד, אני לא יודע, אני שואל מה הרעיון שעומד מאחורה. כן, מה זה גזירת הכתוב? זה כתוב. אבל מה הרעיון של הדבר הזה? חבורה אני מבין. חבורה זה לעבודת השם בחבורה, אי אפשר אחרת. כן. מה? טוב. תראו, סליחה למקורות פה, הכל פה מתחיל במקור 17 וממשיך פעמיים 19, אבל בסדר, אנחנו כולנו יודעים איפה אנחנו. אומר המאור הקטן, ויש לי שואל, מה לנו אם נתפקח טעמו לאחר אכילתו? ונראה לי טעם דבר זה כטעם שאמרו בשתיית יין שבין כוס שלישי לרביעי, שלא יפסיד קריאת הלל. שואל המאור הקטן, מה אכפת לך שטעם הפסח ייעלם, או טעם המצה ייעלם? אז הוא אומר, זה לא עניין של טעם המצה, זה בכלל העניין, כל העניין הוא מה? זה הלל. שנאמר הלל, כי אם אנחנו נתיר לך לשתות, מן הסתם אתה תשתה שמה? יין. ומה יקרה לך? תרדם. אז לכן, לא מפתירים אחר הפסח, אפיקומן, כדי שנשאר ערים, למרות שזה לא הלל, אנחנו כבר חצי מהלל, מאחורינו. זה גם יפה לראות. איפה אנחנו מפסיקים את ההלל? בצאת ישראל. בצאת ישראל. איך אנחנו פותחים את ההלל של אחרי? לא לנו, השם אלוקים. זה המסקנה. עשינו את הסדר, ומה המסקנה של ליל הסדר? לא לנו, השם אלוקים, הוא לא לנו. תדע, שום דבר לא בשבילנו. הכל אנחנו עושים לשם שמיים. בשביל זה נגלנו ממצרים. זה כל הזה. זה ממש, זה מחולק לתובנות שיש לנו מיציאת מצרים. ובסוף אחרי החולה יש מסקנה, והמסקנה היא לא לנו, וזו מסקנה שאנחנו צריכים לקחת לכל החיים אחרי זה. אז אומר המאור הקטן שכל הסיבה פה זה הלל, ולפי שהיו כל ישראל בזמן שבית המקדש קיים,
אוכלים לפנים מן החומה, והיה המקום צר להם. כמו שאמרו, פסית הפסיכה, בזית הפסיכה, היו אוכלים זית מהפסח, כל אחד זה מה שהיה לו, זית מקורבן הפסח, ועלילה, ועלילה פקאי באיגרה. הם היו עולים לגגות, להשיר את העלל, זה היה מחזה, זה צריך להיות היה מחזה מריב הדבר הזה, שכולם היו עולים לגגות לומר את העלל, ופרשו עוד אח ליערה, הם היו אוכלים על הארץ, ואמרי אתם, נראה לנו מזה, כי מפני דוחק המקום היו צריכים לזוז ממקומן, אחר אכילתן, מיד, ועולים לראש גגותיהם, לומר את העלל, זה שנה שעברה היה לנו. כולנו יצאנו, ואיש העמדה, יצאנו לחצרות, נכון, אז לא היה להם כל כך הרבה מה לאכול. לא, אז הוא אומר שלא, הם יוכלו למטה. הם היו יוכלים על הגג, הם היו יוכלים על הגג. כן, ואת העלל היו אומרים למעלה. לפיכך חשו להם חכמים שלא ישכחו מלומר את העלל. לכך אסרו להפטיר אפיקומן. אולי מה, בגלל שזה לא באותו מקום, אז חכמים חששו? ממה חששו חכמים? איך הם ישכחו? בגלל היין? מתוך מה הם ישכחו? נו, אבל שם הולכים להגיד את העלל. אז על מה ישכחו, אתה אומר? לאכול את הכזית פסח? לא, ישכחו מלומר את העלל. אנחנו דנים פה למה אסור לאכול אחר הפסח. החשש היה שהם לא יעלו לגגות, זה היה החשש. שהם ישכחו את הפסח. שישכחו לומר את העלל, סליחה. והניגו הדבר אף לאחר החורבן הבית במצא זכר למקדש וכולי, ואולי באמת צריך לאמץ את זה. יש קהילות שמאמצים את זה? שאנחנו יכולים את האפיקומן עולים לגגות לומר עלל? לא מצינו. לא מצינו, כן. אומר הרן, ושמואל חי שטפי שאפילו באותה חבורה אסור לאכול אחר הפסח, מיני בשר, דשמה לא יזכור שאכל הפסח. לטעמה דביסרא בתרא, תפקח אל לטעמה דביסרא קמה. וישוב עוד לאכול פסח, ושמה יאכלנו במקום אחר. אז לכן זה היה הטעם שמביא הרן. אומר המאירי, ונראה טעמו, למה אסור לאכול הפסח, למה אסור לאכול אפיקומן אחר הפסח, למה אסור לאכול מיני מתיקה אחר הפסח? ונראה טעמו מפני שהפסח צריך לאכול על הסובע, להיות כל אכילה שאחריה אכילה גסה. ואם יאכל אחריו, נראה כאילו לא אכלו על הסובע. מה, אתה עדיין רעב? אם הפסח נאכל על הסובע, לקראת חצות, אז אכלת רבי עקיבא או רבי אלעזר. עושים. עושים את זה. עולים על הגגות. זה כאילו עוקרים למקומם. שלא יחזר לו לאכול. לא, למה? לא בגלל שהיו עולים על הגגות, לא בגלל שלא, לא שלא יחזרו לאכול. עניין אחר עליית הגגות. כן? כן? ואם יאכל אחריו נראה כאילו לא אכלו על הסובה, ומצא אינה צריכה לאכל על הסובה, ורבי יוסף אמרה אף ומצא עצמה, ונראה טעמו שהטעם אינו אלא שלא ישכח סדרו, ואף ומצא ראוי לחוש, או שמא במצא האחרונה זכר הפסח, הנה, ונגררת בחוקות הפסח, ופשוט זה הרעיון. הרעיון שהמצא שבא לנו להפיק באפיקומן, זה מצא שבא להחליף את הפסח, וכבר הבאנו את רב שלמה זלמן, שאומר למה דווקא מצה, מה הקשר בין מצה לבין פסח? שמצה זה המצווה היחידה מדאורייתא באותו לילה, באכילה. האכילה היחידה שהיא דאורייתא, אז אנחנו מדמים את זה לפסח שהוא היה אז דאורייתא. כן, אבל אין לנו פסח. אין לנו פסח. כן, נכון. נכון, נכון, לכן אוכלים ימת שתי כזאתות. לא, אנחנו כבר אחרי סעודה גדולה, מה זה? ואחר כך נמשך בסעודה ואוכל כל מה שהוא רוצה לאכול ושותה כל מה שהוא רוצה לשתות.
ובאחרונה אוכל מבשר הפסח אפילו כזית ואינו טועם אחריו כלל. ובזמן הזה אוכל כזית מצה ואינו טוען אחריה כלום, כדי שיהיה הפסק סעודתו. וטעם בשר הפסח או המצה בפיו, שאכילתו היא המצווה. מה בעצם אומר הרמב"ם? למה אסור לאכול אחר הפסח כלום? שישאר לך טעם של מצווה בפה. בדיוק. זה הטעם שמביא הרמב"ם, בלי עכשיו כל מיני סיבות. שישאר לך טעם של מצווה. תלך לישון עם טעם של מצווה. אומר השולחן ערוך, אחר האפיקומן אין לאכול שום דבר. לא, לא, אפשר לאכול יותר. אפשר לאכול יותר, רק לא היה מספיק בשר. היו כל כך הרבה, כל כך הרבה הגיעו. נכון. תשימו לב, זה מעניין, זה שתי מצוות, שתי מצוות היחידות שעם ישראל נוהג, כולם נוהגים כמעט. איזה שתי מצוות? זה ברית, מילה, וליל סדר. ליל סדר מגיעים תמיד, המשפחות, מגיעים, לא יגיד שזה כמו ברית מילה, אבל המון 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 אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, זה לא חנוכה. חנוכה, כשנפגשים במשפחה, מדליקים נרות, אבל כל שאר הימים, גורנישט. נכון, גם יום כיפור יש. אבל רואים ששתי המצוות, זה שתי המצוות הראשונות שעם ישראל התחנך בהם להיות עם. כן, נכון. גם מזוזה, יש לנו גם מזוזה. טוב, גם מזוזות קשורות שם, שים דם על המזוזה, למרות שזה לא מזוזות שלנו, אבל בסדר. אז אומר השולחן ערוך הרב, מקור 24, אבל מותר לשתות כל המשקים שאינם משקרים. מה היה הסיבה שהבין שולחן ערוך הרב, למה אסור לשתות אחר אפיקומן כלום ולאכול? אז האמת שכתוב לאכול, אבל שתייה מותר, לא כתוב שתייה אסור. אז למה דברים משקרים אסור? דברים משקרים אסור כדי שתישאר ער. אבל השתייה, הוא אומר, זה לא כמו אכילה, למה? כי אכילה מעבירה את הטעם, אבל שתייה לא מעבירה את הטעם. לפי שטעם השתייה היא לא מעביר את טעם האכילה מפיו. אני לא יודע מה היו אומרים במצים של היום. זה חזק, זה חזק. שנשאר טעם מצה? אז תכף נגיע לזה. תה כתוב מפורש שמותר. ויש חולקים על זה, ויש חולקים על זה, ואומרים שטעם כל המשקין מבטל מפי וטעם מצה השמורה של האפיקומן, חוץ ממים וחיוצא בהם. ויש לחוש לדבריהם, אם לא לצורך גדול. אז קודם כל בעל התניה אומר לך, תדע לך לכתחיל לתחמיר גם בשאר משקין. אתה רוצה סודה, אתה רוצה מים, בסדר. כל השאר, תחכה. אומר המשנה ברורה, כדי שלא יעבור מפיו טעם מצה של האפיקומן, שהוא מצווה, על ידי טעם אותו מאכל. ובדיעבד הוא לקח דרך אגב את הטעם של הרמב״ם, שלא לאבד את הטעם של המצווה. ובדיעבד אם אכל אחריו שום דבר, יחזור ויוכל כזית מצה שמורה לשם האפיקומן. עוד כזית אחד, תחוף עוד אחד. מקווה שעוד נשאר מקום. ולעניין שתייה נחלקו הפוסקים, ויש להחמיר במשקה המשקר. ולכתחילה נכון להיזהר מכל משקה, חוץ ממים. כל משקה חוץ ממים. ועיין לכמן בסימן תו פי א'. אז האמת שלא הבאתי פה את סימן תו פי א', אבל שם בסימן תו פי א' מבואר מפורש שמותר תה, מותר שם תה. אין לי פה את השולחן, את המשנה ברורה. קפה לא כתוב שם. לא, אבל יכול להיות שמי אומר קפה? אתה ראית את זה? הרב עובדיה אולי. יכול להיות שקודם כל יש את הפוסקים שאומרים ששתייה מותר. זה כמה מצה אפשר? אתה יכול את כל החבילה תאכל. צחצוח שיניים, שאלה טובה. אבל לא מצאנו שגזרו על הדבר הזה.
לא מצאנו מי שאני חושב שאפשר... אה? לא, צריך... הגיע אבא בבוקר, אה, צריך עוד תפתו שינה. בסדר, אתה אומר צריך להירדם טיפה לפני. כן. כן, אבל אתה אומר אולי מה שמעביר את הטעם זה כשזה נכנס פנימה. אז זה מעביר. אני חושב שאפשר להקל בצחצוח שיניים. לא אפשר להקל. תראו את הרב זילברשטיין לגבי מסטיק. האם מותר ללעוס מסטיק? האם מותר לחולה ללעוס מסטיק בתא מנטה? או לשתות תרופה מרה אחר האפיקומן? אולי זה טיפה יהיה... ככה גם יעזור לנו בשאלה שלנו. האם מותר ללעוס מסטיק שיש בו טעם מנטה אחר האפיקומן כשלא אוכל כלום, רק מעביר את טעם האפיקומן מפיו? מדובר באדם חולה הסובל מריחות מהקיבה, ולעיסת המסטיק בטעם מנטה תורמת לו לבריאות. וכמו כן יש לשאול, האם מותר לחולה לשתות תרופה מרה לאחר אכילת האפיקומן? תשובה, נאמר במסכת פסחים, אין מפטירין אחר הפסח האפיקומן, ונאמרו בזה כמה טעמים. הרשב"ן והרמב"ן כתבו שאם יכול לאכול גם אחר הפסח, חיישין על שם היניח חוב סעודתו לאחר אכילת הפסח. ואת הפסח ימהר ויוכל מפני דוחק הסעודה. נמצא שהפסח לא יוכל על השובע. לפי טעם זה, מסתבר שהאיסור רק על אכילה, אבל לא על עיסת מסטיק, המשאיר בפיו הרגשה נעימה וטעם טוב. ב', בעל המאור זה הרב זילברשטיין שמסכם לנו את כל הסוגיה שלמדנו. בעל המאור כתב, היותו מפני דוחק המקום, היו צריכים לזוז ממקומם אחר אכילתן מיד, והיו עולים לראש גגותיהם לומר הלל, לפיכך חשו להם חכמים שלא ישכחו מלומר הלל, ולפיכך אסרו להפטיר האפיקומן, וכתב שאמרו בירושלמי באיסור שתיית יין, שבין כוס שלישי לרביעי, שלא יפסיד קריאת הלל. ולפי טעם זה, אין איסור באכילת האפיקומן אחר הפסח, רק מפני הלל, אבל לאחר הלל מותר לאכול כל מה שירצה. הר"ן מסביר, דשמא לא יזכור שאכל הפסח, לטעם הבטר מפקח על טעם עד הפסח, וישוב עוד לאכול אחר הפסח, וישוב עוד לאכול הפסח, ושמא יאכלן במקום אחר, ולפי טעם זה, לכאורה יש איסור גם על טעם. והבית הבחירה כתב, דרק העבד, שאם יזדמן לו לאכול שוב, יוסיף ויוכל שנית, לא כן דרך הבן חורין, ובליל הפסח נוהגים כבני חורין. ומסתבר דגם זה רק על האכילה. זה רק מראה לנו הטעם הזה של המאירי, שאדם שכל היום חוטף, זה עבדות. זה עבדות. אדם יודע, הסתיימה הסעודה. מה הסעודה? הבן מלכים, זה אדם שהחיים שלו מסודרים, הוא לא כל היום חוטף. טוב, אולי ההצעה הזאת תעזור לנו קצת בדיאטה. אומר הרמב״ם, והרמב״ם כתב, ובאחרונה אוכל מבשר הפסח אפילו כזית, ואינו תואם אחריו כלל. ובזמן הזה אוכל כזית מצה, ואינו תואם אחריה כלום, כדי שיהיה הפסק סעודתו. וטעם שר הפסח הוא המצה בפיו שאכילתו יהיה מצווה. וכן כתבו התוספות. וטעם זה כתב המשנה ברורה, לפי שיטה זו מסתבר, שגם לעיסת מסטיק אסורה. ויעיין מבאר היטב, שכתב שתיית הטיטול שקוראים טבק, שומר נפשו ירחק ממנו. הרי שאפילו לעשן אסור שלא להעביר את טעם המצה. אף על פי שאינו אוכל, וכל שכן בענייננו שלא יש מסטיק. אמנם בחולה הסובל מטעם מרים בפיו לאחר הסעודה, וכן בחולה הזקוק לקחת תרופה, אולי אפשר להקל על פי מה שכתב משנה ברורה, שמקום צורך גדול יכול לשתות שער משקין, אפילו שמבטלים ממנו טעם האפיקומן. ולפי אבני נזר דכתב דלאחר חצות מותר לאכול, דאין חיוב שישאר טעם מצה בפה, אלא בזמן המצווה יאכל כזית אפיקומן קרוב לחצות, ואחר כך ישתה את התרופה המרה או ילס את המסטיק, ויהנה לשיטת רבי אלעזר בן עזריה. בשורה התחתונה זה גם עונה לנו על צחצוח שיניים.
שלפי זה הרב זילברשטיין יגיד, ודאי שטעם מסטיק לא משאיר טעם יותר חזק מצחצוח שיניים, מה? שמה יוכל? שיבלה את זה במקום מרוק. את מה? את טעם? בשורה התחתונה זה נראה שצחצוח שיניים יש מקום להחמיר, לפי הטעם של, לפי מה שאומר פה הרב זילברשטיין. אני אומר עוד פעם, שכיוון שזה, יש את הדעה שאומרת שבכלל לא הייתה גזרה במשקין, אלא רק באוכל, מי שיש לו צער בדבר הזה ומרגיש צורך לצחצח שיניים, אז באמת יכול להקל בזה.